שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-21 לדצמבר 2015. אנחנו קמים אל ירח בשור שמכניס אנרגיה מאוד מיוחדת לתוך היום הזה, אנרגיה שהיא יותר שלווה, שהיא יותר שקטה. הדבר היחידי שמפריע לזה בעצם זה הזווית המרובעת בין מרקורי לאורנוס, שככה עושה את התקשורת שלנו הרבה יותר טמפרמנטית מהרגיל, הרבה יותר מהירה וקצבית, אבל גם יכולה להיות אימפולסיבית, ואנחנו צריכים להיזהר מהאימפולסיביות הזאת במה שאנחנו אומרים. מה שכן, עם הבית המשושה לחירון, בין מרקורי לחירון, אנחנו יכולים באמת לתקשר דברים היום שחשובים לנו, שנמצאים לנו על הלב, ולהסביר לאנשים מה אנחנו מרגישים בפנים. יש היום שתי זוויות לירח שאני ארצה לדבר עליהן. הראשונה היא הבית המשושה לנפטון, שמכניס אנרגיה מאוד יצירתית, מאוד רוחנית, מאוד דגית, מאוד אפשר לומר אפילו נקבית לתוך היום הזה. אנחנו באמת צריכים ללכת על הצד היותר רך שלנו היום, ובעקבות הרכות שלנו והפתיחות שלנו היום, אנחנו יכולים גם להגיע לתובנות בערב עם משולש לפלוטו יפה בשמיים, להבין את עצמנו יותר טוב, להתפתח, להתחזק, סך הכל יום חיובי מאוד. מה שכן, להיזהר בחיכוכים שמגיעים מתקשורת אימפולסיבית. שיהיה לכולנו יום מצוין. תודה שהקשבתם. נתראה מחר. להתראות.